עכשיו את הפוקצה שלכם, פוקצה שלי, והפעם פילטר אחר, כי הפילטר הקודם התפקשש, מוציא רק צוקויים ואוזאים, אז יאללה. אוקיי, בואו נראה מי הראשון בקבוצה שלכם. פילטר חדש דנדש מענן ג'ט. אוקיי, קיבלתם את ג'ט, קחו את ג'ט. וואלה, אתם יודעים, זה מצחיק אותי שבפילטר הקודם יש את הזאתי שהיא העוזרת של ג'ט, כל כך לא רלוונטית, וג'ט אין. קצת מוזר הייתי אומר, קצת מוזר, אבל סבבה, התחלתם ג'ט, סבבה, בואו נראה. מי השני שלכם, ככה מי... פילטר קצת לא הכי איכותי, אבל דודירו. סוף סוף אנחנו רואים דמויות כאילו, אתם מבינים מה קורה פה? זה הרבה יותר טוב. אבל האיכות של הפילטר נמוכה, ומה זה הלבן הזה פה? טוב. קיצור, דודירו, קחו את דודירו וג'ט. האמת שזה שילוב שלא חשבתי עליו בחיים. אני גם לא חושב שהם נפגשו בסדרה. אבל כן. בואו נראה מי השלישי. וואו, שתי דודירו וג'ט. אוקיי. אני מקבל. בואו נראה מי שלי. מי הראשון אצלי? סוקה. אוקיי. נחמד. מעניין. סוקה פריים נגד ג'ט פריים. לא, אני חושב שג'ט לוקח. בואו, יש גבול. אז בואו נראה. הם שניהם ילחמו ובואו נגיד כזה... ג'ט ינצח ויהיה פה. וואטה, פאק, ניצחתי! רק דיברתי מקודם על אוזאי, קיבלתי את אוזאי. או שתי דודירו. מעניין. בואו נראה מי אחרי לי את הקרב, בואו נראה אם אני באמת רשמית ניצחתי. וואו, המפציצולוג. יואו, איזה חזק. הוא יורה לו פיצוצים מפה. וואלה. באמת, שהוא W1 ענק. הוא ביחד עם סוקה, ביחד עם אוזאי, על ג'ט ושתי הירו, על... מה, אל תשבו בכלל, הוא פשוט יפציץ את דודירו, את שתי הדודירו בלי הפסקה, מרחוק, בזמן שאוזאי ילחם עם כל האש שלו, וסוקה יזרוק את הבומרנג שלו להציק להם. בואו, תקשיבו, אני ניצחתי, ואל תגיד... תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים, מי ניצח לפי דעתכם? אני חושב שבטוח אני ניצחתי, אבל תגידו לי בתגובות מה אתם אומרים.